שלום לכולם אנשים, וכעת אחרי הודעה חשובה על סדרה נתחיל את הסדרה. פיק אני מצלמת עם אייפון, שזה בכלל לא נוח. טוב, אז יאללה, בואו נתחיל את הסדרה. לילה. טוב, בואו נראה. יש לי טיפ-טיפת תקיעות, אני סובלת את התקיעות האלה. זה טיפ-טיפ הלאגס. חבל שאני לא יכולה לשחק כאן במיינקראפט הרגיל. טוב, אוקיי, בואו נעשה אי. תעשה אי. למה זה לא עושה לי אי? טוב, אני אעשה חלק ב'. טוב, או שפרק ב'. אלוהים שמור, שזה עושה לי את זה סוף סוף. מה? לא רציתי לזרוק. אוי יופי. הייתה לי טיפת תקיעונת קטנטונת. נשים כאן וונדרפלקס. וזה מדריך ליצור קראפטינג טייבל. ככה וככה. 4 ריבועים סביב. בקיצור 4 על 4. 2 על 2 אני אגיד לך. טוב, אני לא יודעת איך להגיד את זה. 4 עליך. טוב, עזבו, אני לא מתכוונת להיכנס לעניין של חשבון של החילוקים וכל זה. טוב, בואו נעשה אי. זה די מגניב שסוף סוף אני יכולה לעשות סדרה על מיינקראפט ולא על מיקמק מאפן. טוב, מדריך ליצור חרב זה כך. מצטערת שלא, טעות שלי. מצטערת שלא הראיתי את הכריתת עצים, זה פשוט לקח לי 2 דקות ככה. אז לא רציתי לבזבז את הזמן. אז יאללה, בואו נתחיל. מה אנחנו נעשה עוד? מה עוד אפשר לעשות? הנה, ככה ניקח. נעשה לקורת עצים. ואחר כך ככה, ונמשיך הלאה. לא רוצה את זה, אני לא רוצה הו. מה אני יכולה לעשות עוד? סתם, נראה לכם, אני לא עושה כזה דבר. נוסף, אוקיי. מה כבר שכחתי? את חפירה, סבבה. לא נורא, תמיד יש את החפירה. אוקיי, ככה. טוב, אז פה נתחיל את כל הסיפור הזה של מיינקראפט. אני עשיתי סקין מאתר הסקינים ללא הורדה. תכתבו ביוטיוב סקינים ללא הורדה, משם עשיתי את הסקין של הבת. דרך אגב, אני בת. טוב. אם לא שומעים אותי לדבר קצת יותר חזק, שזאת לא בעיה בכלל. כמה זמן נמצא לאמת? 3 דקות ו54 שניות. אוקיי, יאללה. שוגר גיימס, ייי. די קשה לי להעביר כל הזמן אייפון לעכבר לזה. אני יכולה טיפה להרחיק, אבל זה לא ממש יהיה כיף לי. אני ככה אלך. דרך אגב, יש לי כאן מפה. זה לא אני עשיתי, זה דרך אגב, אם מורידים את מיינקראפט 1.2.5, יש לנו צורת מפה. מי שיכול, פליז, תנו לי שרתים למיינקראפט 1.2.5 בשביל שאוכל לשחק איתכם או עם חברים או לעשות סדרה כלשהי. אני עכשיו על פיספול כי יש איזה 2,000 מפלצות, אתם לא תאמינו.
כמה הרבה מפלצות יש בלילה בנורמן. מי שרוצה לצחוק שיצחק. זה לא בגלל שאני פחדנית או משהו כזה, זה רק בגלל בעיית אומץ פסיכולוגית, בסדר? יפי לכם. אוף, המפה הזאת היא חופרת לי לאללה. אני יכולה להרוג אותך פרה יפהפייה. אצלי לא רואים את הצלב. הנה רואים עכשיו. לאן בורחת לי הפרה יפהפייה טורפתי. יפיופה, היית רוצה להתחתן? תקיעה. קיבלתי ממנה 2 בשר ו2 כאלה. היי, קול. יש לי טורצ'ים שם. זו תיבה שרציתי. טוב, בואו נחפור את הדרך. אני יכולה לנסות לעשות ככה, אבל זה לא יהיה לי ממש נוח. אני אשתדל לעשות כמה